אוי חם לי, אוי טוב לי. בטיפשותי לבשתי אריג לכבוד האירוע הזה. אתה יכול ללמד אותי איך עושים את מה שעשית עכשיו? אני יכול לקבל קורס מזורז? אתה רוצה לעשות? זה לא מסובך. אני רוצה להצליח. כל אחד יכול לעשות את זה. נו, תראה לי. כל אחד יכול לעשות את זה. בוא, תחזיק. תחזיק. אתה, מה שאתה עושה, אתה מכניס אותו פה. כן, בום. ואתה פשוט חותך. בואו נראה אם זה עובד או לא. לא, עוד קצת זה. הנה, הבנתי אותך. אפשר עוד אחד? אפשר את זה, בעדיין. לא, לא, לא. זה פוגע בשזרה. אה, בשזרה, השזרה. פה. מפה, כאן. ככה? כן. אוקיי. יש לי יד. תודה רבה. המלחמה בגבולות הפנתה את הזרקור אל החקלאות הישראלית. החלטנו לצאת למסע ברחבי הארץ כדי לפגוש את האנשים והאנשים שמגדלים את האוכל שלנו ומצמיחים לנו לחם מן הארץ. אתה יודע שאני עושה את זה כי אני אוהב את זה. אין אגם בעולם שדומה לאגם של הכינרת. זו תופעת טבע. וואו. עגבנייה בשדה יותר טעימה מהכל. נפגוש אותם בניר ובכרם, במטע ובפרדס, ברפת ובדיר. אני יודע שאתה מאוד מתרגש להיות במקום הזה. השדות, הברושים, זה ארץ ישראל, זה כל כך יפה. הידי יביא את המטבח עד אליהם ויבשל הישר מן השדה אל הצלחת. חיי הבננות. נכון. ושלומי ינגן להם את פסקול חיינו, במקום בו רגל פסנתר כנף לא דרכה מעולם. חיים לחיים. חיים עותק. זה גם הזמן לברך אותך על אוברול חדש ומוצלח. תודה לך. אז איפה אנחנו? אז תראה, אנחנו בחורבות העיר ההלניסטית סוסיתא, שצופים אל הכנרת. מולנו, הפנינה שם זו טבריה, אבל פה תחתנו ממש, זה קיבוץ עין גב, שבו גם נבקר עוד רגע, ספציפית, באזורים האלה שמכוסים בבתי רשת, שהם כולם מטעי בננה. ואנחנו הולכים היום, לצערי, לבקר במטעי בננות. למה בצערך? כי אני שונא בננות. שונא בננות? אתה אומר את זה ככה? כן. בלי להתבייש? כן, זה האוכל היחיד שאני מדבר עליו בגסות כזאת. אתה יודע, אני אוכל הכל. אוקיי. מה העניין? זאת אומרת, אם הייתי בכל זאת מנסה לרדת לשורשה של הטראומה... אתה אוהב בננות? אני מאוד אוהב בננות, אני אפילו ממש אכלתי עכשיו בננה לפני שהתחלנו. רגע, אני רוצה לשאול, אתה מתכוון להצניע את שנאתך לבננות היום? איך אתה מתכוון לתקוף את זה? חקלאות אני כידוע אוהב מאוד. ולכן כל דבר שצמח על... לא, אתה עכשיו מתחיל לחרטט. אני שואל אותך, האם אתה מתכוון להצהיר על שנאתך לבננות מול... איך כל הבננה שנפגוש? מיקי. תראה, אני אגיד למיקי את תחושותיי כלפי הפרי, אבל אני לא מרגיש כך כלפי העשב שעליו הוא גדל. אוקיי. אז את מי אנחנו פוגשים בעצם היום? אז אנחנו פוגשים את מיקי, שהוא מנהל המטעים של קיבוץ עין גב, ונפגוש אותו במטעי הבננות. ומיקי הוא איש חזק, חסון, פעלתן, אך לא צעיר. כמה לא צעיר? אני חושב שהוא בשנות ה-60 המאוחרות. זה ילד. לא, ילד. שכה. אבל אתה יודע, בקיבוץ המופרט של היום כבר יוצאים לפנסיה בגילאים האלה. כן. והוא מתקשה לעזוב את הענף, מכיוון שאין לו מחליפים, אנחנו נלמד ממנו גם על הקשיים הכרוכים בענף הבננות היום. והתמורות שחלות בקיבוץ כולו, לא רק בקיבוץ הזה, אלא בקיבוצים, הרב קוק אמר, הישן יתחדש והחדש יתקדש. כלומר, צריך לצעוד קדימה, נכון? איזשהו מין... זה קורה בחיים שלנו לא מעט, שאנחנו מסתכלים על העבר, כן. על משהו שנאחזנו בו, שכל נושא החקלאות הוא שאלה. זאת ועוד. זאת ועוד. שנרד לכנרת? בוא נתחיל. יאללה. חייב להודות שהמטע בננות הזה, זה קצת גוד מורנינג וייטנאם. זה איננו עץ בננה, כן? אז מה זה? זה דשא, זה עשב. תסביר, לא הבנתי. זה עשב, זה הצורה הבוטנית של בננה היא עשב. וכל פעם, כל חוטר כזה מניב את הפרי שלו, ואז צריך להוריד אותו ולהניח לחוטר חדש לגדול. מה הוא עושה שאני מפחד לגשת אליו? מיקי,
אתה קצת מפחיד פה את שלומי. בוא, תוריד קודם כל את הסכין. שלום לך. אהלן, אהלן. אהלן. שלום. ומה הפרענו לך בדיוק? מה עשית? ניקינו קצת עלים פה. ואתה, אז תכף על השאלה הטיפשית, אבל אתה אוהב בננות בעצמך? אני לא אוהב לאכול. אתה לא אוהב לאכול בננה? בבקשה, אדוני, אני עובר לצד הזה. לא יאומן, לא יאומן. אני אוהב בננה. אוקיי. אני בהחלט אוהב בננה. אתה אוהב אותה כבקור פרנסה? לא, אני אוהב אותה גם שהיא במילקשייק. אוקיי, מה, לאכול אתה לא אוהב בננה? אני אוכל מדי פעם, אבל בגלל שאני... תשמע, אני חייב להגיד לך, הוא... לא רק שהוא לא אוהב, הוא מאוד לא אוהב בננה, ואני התביישתי בו, התכוונו להצניע את זה, כי לא נעים ממך שאתה מקדיש את גופך ואת חייך לבננה, והבאנו לך בן אדם שמתעסק באוכל ולא אוהב בננה, וגם אתה לא אוהב לאכול בננה. כשיש לך הרבה ממשהו, אתה כבר התרגלת, כלומר, זה לא פרס ביורטי שלך. אוקיי, בסדר. איך אתה בכלל הגעת לתחום הבננות? מה הסיפור? נולדת לי את הבננה? קודם כל אני נולדתי פה. בקיבוץ עין גב. והבננה... רגע, רגע, לאט לאט. הוריך הגיעו לקיבוץ ממקימיו? לא. לא. ואתה... הוריי ניצולי שואה. הם הגרעינים של ניצולי השואה שהגיעו לעין גב. ואתה נולדת במשק. נולדתי פה. ואת הענף הזה של בננות התחילו לפניך. ברור. והוא היה ענף מאוד מרכזי בקיבוץ. כן. נכון? בננות היה דבר, היית אומר, עין גב, היית אומר, בננות. בעמק הירדן זה עדיין ענף מאוד מרכזי בחקלאות. ברמה של מאות דונמים. כן. מאות דונמים. אלפי דונמים. זה עבודה... אלפי דונמים. אלפי דונמים. זה עבודה, סליחה על הביטוי, שחורה לגמרי. כן. כלומר, אין פה טרקטור שעובר, זה... הלואו-טק. הלואו-לואו-טק. נכון. זה הכל ידני. נכון. כל יד? נכון. אני יותר מנהל, אבל אני עובד גם. עדיין? אני עדיין עובד פעיל? שצריך לעבוד. מה עשיתם בקורונה? אז אני אספר לכם, בנובמבר לקחו לנו את כל ה... לא, כלומר, עזבו את תאילנדים. אחרי המלחמה. היינו צריכים להוריד 1,000 טון בחודש. מה עשיתם? סחבתי. עכשיו, בואו... סחבתי, הבעיה היא שאני כבר לא בן 20, כן? לא, אתה נראה לי בסדר, אבל אתה בסדר. אבל סחבנו, הורדנו את הפרי, אנחנו נכנסים וסוחבים. כל אחד עכשיו לוקח. איזה כיף, תיזהר, תיזהר, תיזהר. אני חושב שאני אהיה בסדר. אחלה. הבנתי איך זה עובד. יש אנשים שיש להם מה להוכיח, ויש אנשים שאין להם מה להוכיח. והוא הוכיח את מה שהיה להוכיח. אני ראיתי איך זה עובד, אין לי שום עניין בזה. אוי חם לי, אוי טוב לי. בטיפשותי לבשתי אריג לכבוד האירוע הזה. מה אתה אוחז ביד? זה מאוד מלחיץ את כולם. זה סכין. כן. זה הסכין, על מנת לחתוך עלים. זה אומנם נמוך, אבל אנחנו חייבים. אופה. וגם אנחנו כותפים את האשכולות, אנחנו חותכים עם הסכין. אתה יכול ללמד איך עושים את מה שעשית עכשיו? אני יכול לקבל קורס מזורז? אתה רוצה לעשות? זה לא מסובך. אני רוצה להצליח. כל אחד יכול לעשות את זה. נו, תראה לי. כל אחד יכול לעשות את זה. בוא, תחזיק. תחזיק. אתה, מה שאתה עושה, אתה מכניס אותו פה. כן, בום. ואתה פשוט חותך. בוא נראה אם זה עובד או לא. לא, שצר, זה... הבנתי אותך. אפשר עוד אחד? אפשר את זה, בעדי לא... לא, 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 זה פוגע בשזרה. אה, בשזרה, השזרה. פה, מפה, כאן. ככה? כן. אוקיי. תודה רבה. יש לי יד. תודה רבה. בוא, שלומי, כאן קריר. קריר. גם הכף הזאת לא ראויה, לא ראויה לשיווק. אז אני חותך אותה. כף? זה לא כף. הוא כועס על הכפות הלא ראויות, אתה שם לב. לא, הוא כועס, אבל... אני מנקי אותה. אחריי בא בחור שעוטף. מי זה עוטף? עידו. עידו. בוא, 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 שיש להם הסולם, רגע. זה יכול לעטוף, דחוף. כן, ואז הנה עוטף אותו. למה עוטף אותו? שיהיה נקי. לא יהיה סימנים. שיעבוד, שיהיה בכתיף, שיהיה נראות. עידו. כן. מאיפה אתה בארץ? במקור מירושלים. מה אתה עושה פה? חי. איך התגלגלת לבננה? יש לזה יתרונות ויש חסרונות. חסרונות אני מבין. יתרונות? יש לי הרבה זמן להקשיב, אני אוהב להקשיב לפודקאסטים, להרצאות, ללמוד. אשכרה. זה כמוך.
מה זה כמוני? אתה גם שומע פודקאסטים. אני שומע פודקאסטים בשביל להירדם, אבל... אני שומע פודקאסטים בשביל לישון, או בבוקר לפני הריצה. מה אתה שומע? איזה פודקאסטים? אוי, זה מכלכלה ופיננסים, עד סתם מוזיקה, נניח הרעיונות שאתה היית עושה, ופוליטיקה... מאיפה אתה הגעת? אני מדרום רמת הגולן, מושב דתי. איזה? אבני איתן. אבני איתן. כל חיי הייתי בחקלאות, ועכשיו אני פה. אתה אוהב בננות? כי הם שניהם לא אוהב. אוהב. אתה? אוהב. פודקאסטים בננות, סבבה. כמה שנים אתה פה? כמה זמן אתה כבר? אני כבר בחקלאות פה, אני 3-4 שנים כבר, והיה לי גם במועדפת. עשיתי את זה. וואו. אני חייב להגיד לך שאני מסתובב בחקלאות הרבה, אני לא פוגש את זה. זה לא קורה. מה זה את זה, תגדיר? שאנשים הולכים ועושים את זה אחרי צבא ונשארים. כי סך הכל אהבו לעבוד פה, והאווירה היא טובה, והיא חברית. והיא שוויונית. גם שעבדו אצלנו פלסטינאים, ברגע שהם באו לפה, הם היו שווים כמו כולם. אתה גדלת בקיבוץ, הלכת לעבוד בבננות, מה עם הילדים שלך? הילדים שלי רק השתחררו מהצבא. והם יישארו בחקלאות? לא. לא. היית רוצה שהם יחזרו לבננות? הייתי רוצה, אבל מה זה לא עוזר לי? כלומר, הם צריכים להבין בננות. זה לא חקלאות הידרופונית. כן. זה לא חקלאות של חממה, שיש בהם איזשהו טכנולוגיה וזה. אין פה. אין להם עניין בעבודה. זה עבודה מונוטונית, זה עבודה סיזיפית. היום, הדור החדש הוא אחר, הוא אחר מאיתנו. מה זה אחר? אחר. פונק בקיצור. לא, אני לא יודע אם פונק. הנה, ראינו מה היה בעזה. כן. חשבנו שהדור הזה לא יעמוד, תסתכל איך הם נלחמו. לא, לא, כמו הריות. מה החסד? היבול. היבול. מה תסביר? כשאתה בא בנובמבר, לדוגמה, ואתה צריך להוריד 1,400 טון, ואתה רואה אשכולות. 1,400 טון. ואתה רואה אשכולות. ואתה... סיפוק. זה, שאתה עובד בשביל, אתה עובד... עדיין, אתה מסתכל על זה, אתה מתרגש. זה עדיין... תגיד, אפשר לשאול אותך, מיקי, בן כמה אתה? 64. אתה תצא לפנסיה בגיל 67? אתה יכול לעזוב את המטה? קודם כל, אני אצטרך להעביר את השרביט. ויהיה מי שיקח? אני מאמין שיהיה מי שיקח, זה לא קשור. אבל מה, תפסיק לעבוד? לא. לא תפסיק. לא תפסיק. הסיפור הזה פה כדי להישאר? נימשך? קודם כל, הגידול הטבעי והתיירות סביב הכנרת. כל אלה הם יותר חזקים מהחקלאות. יש ערך לקיבוץ במזרח הכנרת שיחזיק פה מול הסורים וזה בלי חקלאות? בדעתי לא. אני... אתה יודע שאני עושה את זה כי אני אוהב את זה. ואני חושב שזה חלק מנוף חיינו. אבל המציאות חזקה מהכל. אין סיכוי שהמקום הזה יישאר בלי חקלאות, אחרת אין לזה קיום. אחרי 7 באוקטובר, אני חושב שכל המדינה הזאת הבינה, בין אם זה המתנדבים שבאו לעבוד בחקלאות ופתאום אמרו, 90 אגורות לקילו על הדבר הזה, עם כל העבודה הזאת, אני הולך היום לסופר, אני שמח לשלם, אני אומר, הנה, לפחות חקלאי מקבל את זה. כמה עבודה קשה, כמה יגיעות. כמה יגיעות. יאללה, בוא לעבוד. יאללה. חברים, היה תענוג, אבל אנחנו ניפגש סביב השולחן עוד רגע. תשמע, עכשיו ברצינות אני רוצה לשאול אותך. כן. זה לא קל לבשל עם מרכיב מרכזי שאתה לא אוהב בלשון המעטה. נכון. אתה צריך פה להתעלות מעל משהו. תראה. אתה בעצם, הבישול הולך לעקוף את המרכיב המרכזי. קודם כל, אני לא מתעלה מהמרכיב. אנחנו ניקח בננות שהן על גבול הבשלות, בסדר? ככה, מה שנקרא צהוב מאוד בהיר על גבול הירוק. כן. אתה תקלף לכאן את הבננות האלה. אוקיי. תודה לך. אבל למה אתה משתמש בעצם בלא בשלות? כי אני רוצה בננה עמילנית יותר, ולא רכה מדי. אוקיי. אני משתמש במרקם, בעמילניות. אני כל כך אוהב בננות, אני ממש מתגרה כרגע, ממש בלי ביס. אתה תיקח את הבננות האלה, ובעזרת הכף המחוררת הזאת, תמאך אותן. בסדר. בזמן שאני... נו. ואני אוסיף לך פה איזה 2-3 ביצים. זה יופי. אנחנו אגב הולכים להכין מין... לביבות בננה חריפות. אני אוסיף מעט שיני שום אל הבננה המאוחה הזאת. אנחנו נוסיף גם
פלפלי שט הקצוצים. או, זה טוב לנו. וגם איזה פלפל ירוק אחד לי, חריף. זה טוב לי. אנחנו ניקח את הבצל הירוק. תכף, החלק הטוב עוד לפנינו, אל תדאג. אז אנחנו ניקח סטולת. אופה. נוסיף לדבר הזה סטולת. תניח לי רגע לבחוש. תראה לי איך עושים את זה. אנחנו ניקח כמה מלפפונים, אז אני הולך, כן, אני הולך לעשות מין, ככה. אצלנו בבית מלפפון זה בעצם הירק השולט. ילדים מאוד אוהבים מלפפונים. כן. טכניקת יד סכין, אצבע סכין. כן. נתחיל פה בטיגון הבננה. אוקיי. בוא תגיד לי אם זה קיבל את הטעם. נפלא. עובד. באמת נפלא. אתה תיגש לך לפסנתר. כן. ו... אתה תגיד לך חביתיות. אני אמשיך לגן פה את הלביבות האלה. אוקיי, בסדר גמור. אני אפגש בשולחן עם מיקי והחברים. תודה רבה לך, חברים יתראה בקרוב. היה דיון בין הידי לביני, מה בעצם מניע את המקום הזה, את האיש הזה? האם זאת פרקטיקה? האם זה הרגל? או רומנטיקה? אני חושב שהמסקנה, למרות שהיה ויכוח, בסופו של דבר מדובר ברומנטיקה. תסכים איתי. כל מי שפגשנו עד היום, ובמיוחד האיש הזה, שכנגד כל הסיכויים, עושה את העבודה הכי קשה, הכי סיזיפית, ממשיך. במלוא התשוקה, ולכן נקדיש לו את השיר הכי רומנטי שיכולנו לחשוב עליו היום. אהבה בת 20, האהבה שלו כבר יותר מבוגרת. לראשונה בתוך מטה בננות. ידענו אש, ידענו רע, ואהבה בת 20. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. חדר זה עודו שומר, זיכרון ימים יפים יותר, עקבות סופה אשר פרחלה. כאן שום דבר אינו דומה, לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופיי, את השקרים, את הסודות, צריך תמיד לפקוח עין, צריך להישמר ממלכותות. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים שאת גופך הסביעו נחת. ואחרי ככלות הכל היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבל מנגן עוד, והימים כואבים, אך אין מלכודת מסוכנת כשלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבכות, היא בוודאי נקרא פחות, יש בזהירות עכשיו ללכת. זה קו הגבול מכאן עד כאן, המשחק הוא מסוכן, המלחמה ברוך נמשכת. יפה שלי, יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין.
תודה. רק כיף. טוב, חברים, תראו, אני מרגיש שאני עושה פה תנועת תיקון. הלו, אני לא סובל בננות, כידוע לכם, אבל נראה לי שהפעם אני ממש אהנה לאכול את הדבר הזה. מיקי, אופר, עידו, אני שלא כמו מיקי, מאוד מאמין בכם. אני חושב שאתה איש רומנטי ופואטי ללא תקנה. זה נראה לכולם, וגם שוחחתי עליך עם חברים, שזה איזה איש מעשה כזה, שלא רואה כלום, רואה בננות, טרקטורים, זה, האיש הזה הוא שיר. בוודאי. כי הדבר הזה לא יכול להתקיים רק מעבודה. אני חושב שמדובר באהבה ללא תנאים, כן? אהבה מהדרג הגבוה ביותר. נכון, אהבה ללא תנאים. עכשיו נראה, האם הצלחת... טעים ללא תנאי. בשירתך, כן, בשירתך המטבחית. מיקי, אני מניח לך, תראו, זה לא כך מסובך, כן? עכשיו, מעט מן הרוטב הזה, אתה צריך... אנחנו חביתת ירק. אל תנמיך את זה, זה לביבות בננה, בוא. בשביל פרסי, כמוני, חביתת ירק זה לא מנוחה, להפך. חברים, קודם כל לחיים. לחיים. הופ, סליחה. לחיים. חיים לחיים. חיי הבננות. אמן, אמן. לחיי הצינורות. אפשר? מותר וחוות דעת אמיתית. לדעתי דובר בהברכה. חד משמעית. עלית פה על משהו? לא מאמין שזה בננה פה. טוב. מדהים. וואו. חבר'ה, זה נכנס לחדר אוכל של אנגב, זהו. וואו, זה טוב.